שלום לגברת רוטל, שרגע עברת בעל פה, מה קורה וזה? וואו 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 וואו. כן, איך היה? היה סבבה. היה סבבה? כן, עברתי. הייתי לחוצה מאוד. היית מאוד לחוצה. מאוד. בואי נגיד את האמת. הייתי מאוד לחוצה. 15 פעם בשלטים. נכון. נשימות, רסקיו. נכון. זהו, וגם, אגב, לא ידעתי את התשובות, לא ידעתי כלום מהתשובות. אוקיי. את זוכרת שופט או שופטת שהיית? יצחק שמעוני. אוקיי. תוסיה, עורך דין תוסיה. לא, רציתי, בסדר, השופט זה סבבה. כן. שאלו אותי שאלות שלא ידעתי תשובה עליהן. כן. רציתי לחזור על התשובות והשאלות. הם עזרו לי. עזרו לך? הם עזרו לי, גם שלא ידעתי תשובות, גמגמתי, ממש עשיתי כן. ובסוף אמרו לי, יאללה, סבבה. יאללה, מגניב. איזה כיף, טיפים ל... כאילו, תקחו את זה, תחייכו, הכי חשוב. נכון. זהו. יאללה, מזל טוב, נשיקות. ביי!